שלום לכם, אחר צהריים טובים. 299 נדבקים חדשים ביממה האחרונה, זה כבר 50% יותר מ-200 שמהם הזהיר שר הבריאות בשבוע שעבר. אבל תמונת היום החביבה שלנו מגיעה היום מסדרות. הילה חג'בי, בת 15, הייתה בבידוד כמו מאות תלמידים נוספים בעיר. היא ביקשה מאביה חטיפים, בלה, תכתבי לדודי, כתב האב בחזרה, בעצם שלח אותה אל ראש העיר. מאון לאון, העניין מגיע לאוזניו של אלון דודי, ראש עיריית שדרות, שהגיע לביתה של הנערה. מצב רוח טוב. אז אני מניח לך את זה, אסור לי להיכנס, אני מניח לי את זה בשער, ושרק יהיה לך טוב. מגיע עם חבילת ממתקים, נחמד, אבל למה רכי? ובכן, גם שאר תלמידי שדרות המבודדים קיבלו חבילות הפתעה מהעירייה. נראה את רון חולדאי, משווה ומעלה. ערב ערב, אנחנו מתחילים. שוב שלום לכם, עוד מעט נדווח לכם על ניסיון הברחה של אמל"ח שבוצע מהרצועה מסיני אל שטח ישראל. זה יהיה בהמשך, אבל פותחים בעלייה מדאיגה בתחלואה מקורונה. כאמור, 299 חולים חדשים נוספו למצבת החולים הפעילים, זה רק ביממה האחרונה. מספר חולים מצב קשה, מאושפזים ברחבי הארץ, עומד על 37, מתוכם 23 מונשמים. דקלה אהרון שפרן, כתבתנו עיני בריאות, מצטרפת אלינו. עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, שלום, יאן, נדבר איתך. דקלה, התמונה היא לא מעודדת. היא לא מעודדת, אנחנו ממשיכים לראות מגמה של עלייה בתחלואה, והמגמה הזאת הולכת ונעשית יותר חריפה. אנחנו מדברים על 299 נשאים חדשים ביממה האחרונה. אנחנו כבר לא נמצאים ב-100 נשאים החדשים בתחילת הדרך עם הגימנסיה העברית. אנחנו לא מדברים על 200, אנחנו כבר כמעט ב-300 נשאים חדשים ביממה. צריך לשים כוכבית קטנה למטה ולומר, יכול להיות שפשוט מדובר בבדיקות של הימים הקודמים, שאולי לקח זמן לפענח וכולי, אבל נראה שהמגמה הזאת הולכת ונעשית יותר ויותר חמורה. טוטל חולים פעילים כרגע? אנחנו מדברים על קרוב, על 3,000, יותר מ-3,000 חולים פעילים. עדיין רואים את הנתון של הנתונים הקשיחים של החולים במצב קשה, חולים מונשמים, שזה נמצא במגמת עלייה, אבל מאוד מאוד מתונה. עדיין לא רואים שם עלייה משמעותית, כמובן לשמחתנו, אבל זאת אחת... אז זה יכול להשתנות תוך שבוע. זה בהחלט יכול להשתנות. יכול להיות שפשוט אנחנו רואים כאן מהלך, מחלה איטי, אנחנו יודעים של הקורונה לוקח זמן בדרך כלל בממוצע כדי להסתבך. יכול להיות שיש גם הסברים אחרים, לדוגמה שהפרופיל של החולים החדשים בהתפרצות הנוכחית, הוא באמת פרופיל של אנשים צעירים יותר. אנחנו רואים את הנתונים, אנחנו רואים הרבה מאוד, גם היו תלמידים, עכשיו הרבה מאוד אנשים שהגיל שלהם בין 20 ל-49, זה יכול להגיד שאנשים שהם בסיכון באמת שומרים על עצמם יותר, אנחנו מקווים שכך באמת. אבל בכל מקרה, התמונה הנוכחית היא מדאיגה, מכיוון שממשיכים לראות תחלואה, והתחלואה הזאת גם מפושטת בהרבה מאוד מוקדים במקומות שונים בארץ. אני רוצה לצרף לשיחה את עמיחי שטיין ב-5:30, כחצי שעה מעכשיו מתכנס קבינט הקורונה, כשעל הפרק נסיגה אחורה מהקלות או עצירת ההקלות החדשות, איפה אנחנו עומדים? כרגע לא מדברים על חזרה אחורה מאותן הקלות שכבר אושרו, אבל ידונו בשני נושאים מרכזיים. הראשון זה נושא ששוב יעלה, זה עניין הרכבת, האם לפתוח, לאפשר לרכבת לפעול. צריך לומר שיש תמיכה די גדולה בנושא, גם שר התחבורה מירי רגב, גם שר הבריאות יולי אדלשטיין, גם שר האוצר ישראל כץ, כל השרים בעצם תומכים בפתיחת הרכבת. מי שכרגע לא מתלהב מהרעיון זה הדרג המקצועי במשרד הבריאות, ובמידה מסוים זה שידור חוזר גם לעניין כל נושא התרבות וההופעות. יש מתווה מאוד מסודר שנכתב לגבי איך ומתי אפשר לפתוח את אולמות המופעים או לאפשר... ואנחנו הולכים ומתרחקים מהציוני דרך למתווה הזה. נכון, כי בסופו של דבר צריך לומר, זה שידור חוזר של מה שהיה שבוע שעבר, כלומר, ראינו את אותו דיון גם בישיבת קבינט הקורונה שבוע שעבר, והוחלט לדחות. כאמור, המספרים לא השתפרו מאז, בואו נשים את הדברים על השולחן, אין שיפור משמעותי, יש עלייה מאוד משמעותית במספר החולים היומי. לכן בעצם, כמו בכל פעם זה יגיע לפתחו של ראש הממשלה, בפעם הזאת הוא יצטרך להכריע בין השרים שכאמור תומכים בפתיחת גם הרכבת וגם אירועי התרבות. לבין הפקידים שלהם אין קהל בוחרים שצריך לרצות, כן? פקידים, קורא להם הדרג המקצועי של משרד הבריאות. בוא נקרא להם לילד בשמו, לא ילד, אבל פרופסור סיגל סדצקי, היא אמרה אתמול, על מה אתם מדברים? אנחנו כבר בגל השני של הקורונה, איך היא רואה את ההתפתחות? ממש ככה, סדצקי אמרה אתמול שאי אפשר לטעות, אנחנו נמצאים כבר בהתחלה
או בעיצומו של גל שני. האמת היא שמדובר בטרמינולוגיה, אתה אומר גל שני, אתה אומר פשוט התפרצות מאוד חריפה, אבל בכל מקרה ברור שהנקודות הללו מעלות הרבה מאוד נורות אזהרה, וגם רצון לפעולה. כלומר, מה עושים עם הנתונים הללו בהינתן שזה המצב, וגם בהינתן שאנחנו לא בהכרח מצליחים להגיע בזמן לכל שרשרות ההדבקה של אותם נשאים חדשים. נו, נצרף חבר נוסף שלנו לדיון הזה, בשלום לשרון עידן, כתבן תיירות, אפרופו נורות אזהרה. אנחנו מדברים על נורות מסלול ההמראה שעשוי להיפתח ככה בלי חובת בידוד ב-1 באוגוסט, והעניין הזה רק הולך ונהיה נתון בסימן שאלה. מה אמורים הנוסעים לעשות? מה אמורים רוכשי הכרטיסים לעשות? כן לקבל את מה שנתניהו אמר אתמול, או אולי בסקפטיות מסוימת? כן, תראה, קודם כל, אני כבר נותן לך טיזר, תכף תשאל אותי על הרכבת אחרי שנדבר על זה, okay. כי יש לי מה להגיד לך, ותראה, okay. נתניהו אתמול אמר דבר מאוד מעניין. הוא אמר, כן, 1 באוגוסט, אנחנו מדברים על קפריסין ויוון, אבל, והוא הדגיש את זה פעמיים, בהנחה, ואנחנו נראה שהמספרים מאפשרים את זה. כשאנחנו מדברים על 300 ישראלים היום כמעט שבעצם מתגלים עם קורונה, לא בטוח שאלה הם מספרים שמאפשרים את זה. אני מזכיר לך דובי, 1 באוגוסט זה עוד 45 ימים, עוד חודש וחצי. אבל שאלה גדול. שרון, תן לי רגע לחדד את זה. האם 300 נדבקים חדשים מדי יום כאן, זה לא בעצם הבעיה של היוונים? כן, אם הם רוצים קודם... אותנו ומוכנים לקבל אותנו בחיבוק, זה אולי הבעיה של מערכת הבריאות היוונית. זה גם בעיה של מערכת הבריאות. כשנחזור הנה... אתה יודע, אולי לא נדבק שם בקורונה, בגלל שהם מדינה היום כמה נכון. זה גם בעיה שלהם, ותשמע, קפריסין לפני שבוע הוריד את הדירוג של ישראל מ-A ל-B, לדבר הזה יש משמעויות. זה שנתניהו אתמול דיבר על קפריסין, לא אומר שאנחנו ניכנס לשם עוד רגע גם בלי בידוד, אנחנו לא יודעים את זה. ולכן אני אומר, זאת בדיוק הנקודה, זה יהיה הנותנת. כלומר, אנחנו רואים שהדברים האלה הם מאוד מאוד דינמיים. אתמול הגיע לכאן ראש ממשלה יוונים, 16 שרים, צריך היה כנראה, אני חושב, גם לכבד את זה שהוא הגיע ולתת אולי גם את הכותרת. הנקודה החשובה מבחינת צרכנית, מבחינת מי ש... ואני מכיר לא מעט אנשים כאלה שאומרים, אוקיי, בוא ניסע עכשיו, נכון, לאוגוסט, באוגוסט ליוון, לאחד מאותם יעדים. שים לב מה יכול לקרות. אם אתה עכשיו קונה דובי כרטיס לשבוע הראשון של אוגוסט, ומתברר כמה ימים לפני שהמספרים לא אפשרו את זה, כלומר, אין דרך לחזור לארץ ולא להגיע למצב שנכנסים לבידוד, כלומר, אתה כן צריך להיות 14 יום בבידוד, הרבה לא ייסעו. אבל בשונה מתחילת מגפת קורונה, הפעם אני אומר לך שחברות התעופה יפעילו את הטיסות האלה בכל מחיר, גם כטיסות רפאים, כלומר הם יגידו, אנחנו הוצאנו את הטיסה. ואתם לא הגעתם, יש נושא. זה שהיו ארבעה אנשים על המטוס, זה בעיה שלכם. יש אדם ששנינו מכירים היטב, שרכש כרטיסים באוגוסט, וחברת התעופה שלא נקרא בשמה, הציעה לו אופציה של ביטוח לכרטיסים. תוסיף איזה דולר או שניים ותוכל לבטל אותם עד 7 ימים. האם דבר כזה רווח? האם כדאי להשתמש בו? תראה, קודם כל בוא נבדיל בין שני מצבים. יש ביטוחים שמדברים על זה שאם הטיסה לא תצא, באמת אתה יכול לקבל את הכסף. יש חברות שעושות את זה, יש חברות שלא. אני ממליץ לכל מי שכן מתכנן לנסוע באוגוסט ליוון או לקפריסין. להוסיף את הדולרים הנוספים האלה. להוסיף את הדולרים בלי לחשוב פעמיים, אבל אני אומר, שימו לב, זה העניין של ביטול הטיסה. לעניין הביטוח הרפואי, אנחנו יודעים שהיום הרבה חברות או לא מבטחות או מבטחות בפרמיות מטורפות. גם את זה בבקשה לגלם בתוך אותו עניין. ובטח לא להזמין מלון בלי אפשרות ביטול אפילו של הרגע האחרון. זה ברור, אותו דבר לגבי רכב, כל שירותי התיירות, דובי, הכל, כולל הכל, עם אפשרויות ביטול. אבל אני אומר עוד פעם, מי שמזמין כרטיסי טיסה גם למדינות הירוקות, שימו לב, אם הטיסות האלה מחייבות אותנו בסופו של דבר לחזור לבידוד, וזה יכול לקרות למרות מה שנאמר אתמול, החברות לא יחזירו כסף, יצאו כאן מטוסים ריקים לחלוטין, ויגידו, רבותיי, אנחנו את הטיסה הוצאנו, אתם תחליטו, מתאים לכם לחזור, להיות בבידוד, בעיה שלכם כבר לא שלנו יותר. תגיד, מה רצית לומר לגבי הרכבת? תראה, לגבי הרכבת, אנחנו יודעים שעוד מעט יהיה דיון, שימו לב, מנכ"ל הרכבת הודיע שבכל מקרה, גם אם תתקבל החלטה לגבי הרכבת, לצורך העניין שהיא יכולה להפעיל את עצמה אפילו כבר מחר, הם צריכים לפחות 48 שעות, כנראה יותר. בכל מקרה הרכבת לא תיפתח ביום ראשון, זה יום שהוא בעייתי מדי, הוא לא מצטלם טוב, חיילים, בלגן, סטודנטים שחוזרים, ולכן המועד הקרוב הבא, האפשרי בהנחה והכל מאושר, הוא רק ביום שני עוד כמה וכמה ימים. גם זה בסימן שאלה, אבל גם אם היום הקבינט יגיד, קבינט הקורונה, רכבת ישראל יכולה להתניע, השבוע זה לא יקרה, בראשון זה לא יקרה. שוב, אנחנו עושים כוכבית, הכל יכול להיות, אבל מה שאני מבין מהם, זה רק אמצע השבוע הבא, במקרה הטוב, כנראה שזה ייקח גם יותר זמן מזה. מר שרון עידן, תודה רבה לך. מר גילר, תודה לך.
אז אנחנו לא יודעים מה לגבי טיסות לחול בקיץ, לא לגבי מה עם הרכבת, אבל מה עם שנת הלימודים, מתי היא מסתיימת ומתי יוצאים לחופש הגדול? 3 ימים לפני תאריך הסיום של שנת הלימודים בתיכונים, רן ארז, יושב ראש ארגון המורים, מוסיף להתעקש, השנה תיגמר ביום שישי, מחרתיים. משרד החינוך והאוצר כמובן מתעקשים התעקשות הפוכה. שלום לכתבנו לענייני חינוך אוריאל קיים. שלום דובי. מה יהיה? בלבול. גם עכשיו לא יודעים מה יהיה בסוף השבוע. רן ארז מוסיף להתעקש ואומר, תלמידי כיתות י' יצאו לחופש הגדול. צריך לומר שהיום רן ארז מגדיל את מספר התלמידים שיצאו בסוף השבוע לחופש, ואומר גם מכיתות ז', אבל צריך לומר להורים שצופים בנו עכשיו. משתלט על החטיבות גם. כן, זה מאבק ארוך שנים בינו לבין יפה בן דוד, שאנחנו רואים אותו בסיור בימים אלה, מי שולט בחטיבות. אבל נכון, יש מורים שהם חלק, שהם מאוגדים בארגון המורים של רן ארז, אבל השליטה על חטיבות הביניים, נכון, היום היא עדיין של הסתדרות המורים, ולכן האיום האמיתי של רן ארז הוא על תלמידי כיתות י', והם ככל הנראה, איך שאנחנו רואים את זה עכשיו, אם זה תלוי ברן ארז, הם יוצאים לחופשת הקיץ כבר בסוף השבוע הזה. מכיוון שכמו שהוא כתב, דרישת משרדי האוצר והחינוך היא בריונית, כוחנית, כן. גזל, שיעבדו ואם לא יקצו זה מסתרה. האיגרת הזאת הוא שולח היום, זו לא האיגרת הראשונה שהוא שולח למורים, לעובדי ארגון המורים, וגם את האיגרת הזאת היום הוא שולח להם, והוא מוסיף שם שהוא טוען שרומסים את סקטור המורים, כי הוא ברובו סקטור שמורכב מנשים, והוא אומר, זה משום שהחברה הישראלית שוביניסטית וכוחנית, הוא לוקח את זה גם למקומות הללו, והמאבק, למאבק הזה, אתמול דיווחנו בחדשות הערב, בשלטון המקומי, במרכז השלטון המקומי, הם מתארגנים כדי לעתור לבית הדין לעבודה, על מנת להוציא צווי מניעה נגד רן ארז. היום אנחנו יכולים לומר, זה צפוי להיות מקסימום לכל המאוחר מחר, וזה יהיה בשיתוף פעולה גם של, גם של המרכז לשלטון מקומי כאמור, וגם של משרד האוצר וגם של משרד החינוך, כולם מתאגדים נגד רן ארז, כולם מבינים למה. זה לא רק תלמידי כיתות י' שמאיימים, שרן ארז מאיים, יש לזה השלכות רוחב. יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, אומרת, אם נראה בסוף השבוע שארגון המורים מוציא באמת את תלמידיו, תלמידי כיתה י' לחופש, גם אנחנו לא מחויבים להחזיר 9 ימי לימודים, ולכן גם אנחנו נצא לחופשת הקיץ. בכיוון שכבר בהתחלה היא אמרה, אנחנו נהיה מתואמים עם ארגון המורים. יש עימות רב ביניהם בימים אלה, וזה אפשר להגיד ושם את זה כבן ערובה. הם אומרים, בהסתדרות המורים, אם רן ארז מוסיף להתעקש, אנחנו גם כן מסירים מעצמנו את האחריות להחזיר 9 ימים, וכולם, כל תלמידי ישראל יצאו לחופש כמדי שנה, וזה בלבול רב בקרב עובדי ההוראה, המורים והתלמידים. השר גלנט רצה לפתור את הבלבול הזה, אבל כשהוא לא תיאם והוא לא היה מתואם עם ארגוני המורים, הוא רק הוסיף לבלבול וחוסר ודאות גובר. מעדויות בביתי שלי אני יכול לספר לך ששם חשים שהמורים כבר אפס גמרו את החומר ואין להם כל כך מה ללמד, אז לא יודע. אווירת סוף קורס גם יש בהרבה מבתי הספר, אם ילמדו, אם לא ילמדו, מה זה משנה כבר בעיני רבים? תודה רבה, אוריה. תודה. יוצאים להפסקה קצרה, ואחרי 3 נרצחים בתוך פחות מיממה במגזר הערבי, מתחילת השנה נרצחו בחברה הערבית 43 בני אדם. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן תהיה איתנו בנושא מיד חוזרים. בחיים שלי לא ראיתי מרפאה בחניון. שלום, נעים מאוד. היי. קוראים לי יגאל גואטה. אני רק רוצה לדעת איך אנחנו מונעים את המחדל הבא של, כמו שקרה לנוגה קרנילוב, ילדה בת 4 שהגיעה לפה ושלחו אותה הביתה ונפטרה, ולמה המקום הזה נמצא במרתף, ריבון העולמים? יש פה תינוקות, אי אפשר לנשום פה. בשביל שלא ימות פה עוד ילד, לא אכפת לי, שתביאו משטרה. אני חייב, מבחינתי, בתור אדם, למנוע את המוות של התינוקת הבאה. זה הכל. האזרח גואטה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו 1+1. כאן 11. התוכנית בחסות טורבוסלים. אפשר להתחיל לחזור לגזרה. Love your body. טורבוסלים COIL. בראשית, תפוחים מטופחים מפסגות גליל גולן. יש מצב שהמצאנו קריות יותר טעימות מקריות נוגת? קריות בלק. Mm-hmm.
שאין בחוף מציל שרואה אתכם נכנסים למים. אין גם מציל שיעזור לכם לצאת. בחיים לא נכנסים לים כשאין מציל. יש לנו ארץ יפה. במקום זום, בואו לשמוע זמזום. יש משהו יותר אופטימי מלכתוב תובדבנים. הגולן פורח. זה הזמן לחופשה בישראל. חפשו ברשת זה הזמן. דוד, זאת אני, בת שבע. הבטחת לי ששלמה יהיה המלך אחריך. ברור שאתה זוכר, אתה לא... כן, את צודקת. אני אחי. הממלכה בידינו. צריך פשוט להאמין ולהתפלל. כן, כן, להאמין ולהתפלל. ומדי פעם לעלות לגג להתקלח חרומה כשאת יודעת שהמלך מסתכל. היהודים באים, פרק מיוחד, בית בת שבע, שישי, 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. קורונה גואה, ואנחנו מדברים עם פרופסור חגי לוין מבית הספר לבריאות הציבור, אוניברסיטה העברית וההדסה. שלום פרופסור לוין. עד כמה אתה מסכים עם פרופסור סיגל סדצקי שאתמול הכריזה שאנחנו בעצם בעיצומו של הגל השני? אני חושב, אפילו סיגל אמרה את זה בעצמה, אני חושב שאנחנו לא כל כך צריכים לדבר במונחים של גלים. אנחנו נמצאים בעיצומה של מגפה עולמית. כי מה, כי בעצם לא נפרדנו מהגל הראשון, אז אין מה לקדם את פני הגל השני, אנחנו בעיצומו של גל 1-2. כי לא צריך לחשוב על מונחים זמניים. לא צריך לחשוב על מונחים זמניים. צריך לחשוב איך אנחנו מייצרים תשתית שתאפשר לנו להתמודד עם הנגיף בצורה מיטבית בטווח הרחוק. הדבר הכי חשוב זה להשקיע בתשתית בריאות הציבור, שהיא זאת שנמצאת בקו הראשון, מבצעת החקירות האפידמיולוגיות, מכריזה על בידוד, על סגר, נותנת הדרכה לציבור בשטח. ככל כל השקעה שנשקיע בתשתית בריאות הציבור בשטח, תחזיר את עצמה פי כמה וכמה בשביל החברה הישראלית. הכרזה על בידוד וסגר. אנחנו נדבר בהמשך על מדינה די גדולה, שמה סין, 1.3 מיליארד אזרחים, ששם התחילה קורונה, ועכשיו באזור בייג'ין הבירה התגלו בשבוע האחרון 150 ומשהו נדבקים חדשים. כל בייג'ין סגורה, הכל נסגר, שם מיליוני אנשים חזרו הביתה ולא יוצאים. אנחנו מדברים על 300 ביום ושום דבר לא משתנה. איפה אנחנו חיים? אולי הגיע הזמן להתעורר? אולי כולנו אמורים להיות כבר בבתים ולהסתגר? אנחנו צריכים להגיב בישראל בגישה שמתאימה לישראל. ולמעשה, בכלל, אנחנו צריכים בישראל להתמקד כל פעם, לזהות איפה יש מוקדי תחלואה, לנקוט שם בצעדים מחמירים כדי להכיל שם את התחלואה, וככל האפשר להמשיך לחיות. כי אנחנו לא נצליח, אנחנו לא מדינה כל כך טוטליטרית וכל כך מושלמת שמקפידים על החוקים, שנצליח לנקוט בצעדים מחמירים לאורך זמן. ולכן אנחנו צריכים בהתאם לחברה הישראלית בצורה חכמה. לאתר מהר מקרים, להגן על האוכלוסיות בסיכון. עכשיו, לאחרונה, התגלה למשל בפלס, במקום מסוים, בזכות סקר, ובזכות זה ניתן היה להכיל את האירוע מוקדם ולהציל אנשים בסיכון מלחלות ולמות. אבל אתה יודע למה זה קורה? זה מה שצריכים לעשות בצורה מדויקת. בתאבות הדיור המוגן פלס עומדים כל בוקר ועושים בדיקות לעובדים המטפלים, לבל יכניסו את הקורונה פנימה. הרי אף אחד לא עומד עם ערכות בדיקות בכניסה לבתי ספר, למרכולים. זה מקום מיוחד, בתי האבות שזיהינו כנקודת תורפה. בקצב הזה של 200 אתמול, 300 היום, 400 מחר, אנחנו נהיה באלפי נדבקים חדשים תוך שבוע, שבועיים, אז אולי השיטה הסינית היא הנכונה? אנחנו צריכים להיות ריאליים. זה היה צפוי כשאנחנו מחזירים את בתי הספר לפעילות, שנראה הדבקות בבתי הספר. אבל כמה מקרי תמותה קרו בגלל פתיחת בתי הספר? לא ידוע ולו על מקרה אחד. אז אנחנו צריכים להבין איפה הסכנה, כפי שציינת, בבתי אבות, ושם לבדוק כל הזמן. אנחנו צריכים, אתה יודע שיש היום רק 27 אחיות אפידמיולוגיות בכל מדינת ישראל, שהם אלה שנמצאות בקו החזית של הפעילות. אנחנו חייבים להגביר את כמות האחיות
והאחים האפידמיולוגיים שנמצאים בקו החזית, והם אלה שיכולים לעזור לנו למקד את הפעילות שלנו למקום שהם בסיכון. ואני לא חושש כל כך מהמספרים שהולכים ועולים. אני מסתכל על עקומת המונשמים והמתים, אני חושב ששם צריכה להיות העין שלנו. בהחלט יש סכנה, אבל התגובה חייבת להיות מידתית ומקצועית לסיום. ומותאמת לסיכון. ניו זילנד חגיגה את הניצחון על הקורונה, והנה הגיעו עוד שתי נדבקות נשאיות חדשות, וכולם שם בלחץ, אבל מה הם עשו נכון כדי לפצח את הנגיף הזה, כדי לפצח את המחלה? אני רוצה גם. באמת, הסוד זה במקצועיות, והסוד זה בחשיבה מתכננת לטווח ארוך. לא לנסות לחפש איזה ניצחון, זבנג וגמרנו, ואחרי זה חגיגת ניצחון, כפי שקצת אולי היה אצלנו, אלא להבין, הנגיף איתנו להרבה זמן. הציבור צריך להקפיד, כן, להימנע ממגע פיזי ככל האפשר. כן. ככל האפשר להימנע ממגע עם אנשים פחות משני מטר, לשים מסכות, לשטוף ידיים, להמשיך לחיות. לשים לב, אם אתה חולה, אם אתה מרגיש לא טוב, לא רק שיעול וחום, אם אתה מרגיש לא טוב, תבודד את עצמך, תיבדק, תדווח, כדי לא להדביק אחרים. זה אחריות של כולנו, וקודם כל של הממשלה, לנהוג בשקיפות, לנהוג במקצועיות, ואנחנו חייבים ביחד להתמודד עם הדבר הזה, ולשמור גם על הבריאות, גם על החברה, וגם על הכלכלה. חגיגת הניצחון פה הייתה לגמרי במודל 67, השאלה מתי יגיע 73, ונקווה שלא יגיע. תודה רבה, פרופ' חגי לוין. תודה. המאבק בהברחת הנשק לרצועת עזה נמשך. היום מודיע צה"ל כי סיכל הברחת אמל"ח מסיני לעזה. משה שטיימץ כתבנו לצבא שלום, זה מתפרסם בדקות האחרונות, ויש גם צילומים שצה"ל מפרסם. על מה מדובר? נכון, זה קורה כבר לפני כמה שבועות, כבר הספיקו להגיש כתב אישום נגד אחד משני הפעילים שעוד מעט נראה בתיעוד על הסירה הקטנה. מה שאנחנו רואים פה בעצם מצד ימין זה ספינה של חיל הים, והנה, שני המבריחים, יש על אותה ספינה, יש איזשהו אמל"ח, אני לא יודע מהו, אבל התפיסה החשובה כאן בעצם היא של אחד משני הפעילים הפלסטינים האלה, איש חמאס, דמות מאוד מרכזית במערך ההברחות של חמאס. אנחנו יודעים אם מדובר באיזה מודיעין מקדים, או סיכול מבצעי, או שצה"ל לא מפרסם את זה? יש מודיעין מקדים בפעולה משולבת של שב"כ, אמ"ן וזרוע הים, שמבצעת בעצם את המעצר הזה בפועל. כשההישג פה שוב הוא לא אמל"ח מעט, אני לא יודע, אתה רואה סירה מאוד קטנה, לא יודע מה נתפס עליה בדיוק, אבל ההישג הוא הדמות הזאת, אדם בשם מוחמד בכר, מבריח בכיר במערך ההברחות של חמאס, וממה שאומרים לי גורמים במערכת הביטחון בחקירה, הוא שופך הרבה אור על מערך ההברחות הזה, ובוא נשמע דברים שאומר אלוף משנה אמיר גוטמן, שהוא מפקד הזירה הימית הדרומית בחיל הים. במהלך השבועות האחרונים סיכלו לוחמי פלגת 916 ויחידת סנפיר הברחה מצפון רצועת סיני אל תוך שטח רצועת עזה. בקריות השליטה הימית הכווינו את לוחמי הזירה אל עבר כלי השיט החשוד בהברחה. לאחר מרדף קצר נעצר כלי השיט כשעליו שני פעילי טרור. בפעולה זו לוחמי פלגת 916 פעלו בנחישות רבה ובחתירה למגע. זה טוב. משה, קורונה בצה"ל, נכנסים לבידוד היום, אלוף פיקוד דרום. וגם המיועד לכהן כאלוף פיקוד מרכז בקרוב. כן, ולא רק הם, צמרת שני הפיקודים נכנסת לבידוד, שני מקרים שונים, שתי ישיבות שונות, אחת בפיקוד דרום, אחת בפיקוד מרכז. אותו נגיף אבל. אותו נגיף, חולים אחרים, נתחיל רגע מפיקוד דרום. לפני כמה ימים איזושהי ישיבה שבה נמצא איש שב"כ שמתברר כחולה בקורונה, ומכניס היום לבידוד את מפקד הפיקוד, אלוף הרצי הלוי, את שתי מפקדי האוגדות של פיקוד דרום, מפקד אוגדת עזה, אליעזר טולידנו, ומפקד אוגדה 80, תת-אלוף גור שרייבמן. כולם אומרים לנו בצבא, חשים בטוב ללא תסמינים. זה טוב. ויש עוד אנשי שב"כ שייכנסו בגלל אותו איש שב"כ שחשף את הקצינים בפיקוד דרום. גם בפיקוד מרכז, קודם כל, אלוף תמיר ידעי, שסיים רק לא מזמן את תפקידו כמפקד פיקוד העורף, כמי שהוביל את כל המערכה של פיקוד העורף, של הסיוע האזרחי
לאותן ערים שנפגעו מהקורונה. שם בפיקוד מרכז זה איש קבע, זאת אומרת בישיבה התחנה שלו לכניסה לפיקוד, איש קבע שהתגלה כחולה, מכניס אותו את אמיר ידי, ומפקדים נוספים בהם, תת אלוף דוד זיני, שהיום היה אמור להיכנס לפקד על המרכז לאימוני הבשה בצאלים, הוא היה אמור להתקיים טקס, הוא ייאלץ להמתין, הטקס גם כן נדחה. נאחל לכולם בריאות, תודה רבה, משה שטיימץ. תודה, דוב. אלימות בחברה הערבית, שני צעירים ערבים נרצחו הלילה, במקרים שונים, בכך עלה מספרם של הנרצחים במגזר הערבי לשלושה, ביממה אחת. מוחמד וואטד, בן 22, נדקר הלילה בבקה אל גרבייה, אדם נטור נורא בכפר יסיף, ופריד חלף נרצח אתמול ביפו. בנושא הזה אנחנו רוצים לומר שלום לחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, מרשימה המשותפת. שלום, שלום, דב. תנחומנו, באמת, אין מה לומר אחרי יממה מדממת כזאת. באמת, כל מילה שנגיד אותה עכשיו תצא ממש מתחת לכאב ולצער וגם לכעס שמצטבר בתוכנו. אני אמרתי את זה אתמול ואני עדיין אומרת את זה. הרגשת חוסר הביטחון הגיעה עד לשלב כזה שכל פעם שאתה שומע שמישהו נרצח זה לחפש את עיקריך ואיפה הם נמצאים ואם היו באזור ואולי אחד מהם זה שנפגע ואתה עדיין לא יודע. בלתי מתקבל על הדעת הכאוס הזה וההשתלחות של ארגוני הפשע בתוך החברה שלנו. אני רוצה בכל זאת להקשות עלייך ברשות חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. יפו, למשל, רק בשבוע שעבר או בסוף השבוע ראינו הפגנות קשות, לא ניכנס לשורשן, אבל התוצאה היא אבנים על ניידות, הצתת כלי רכב, גם ניסיון להצית ניידות. אז או שרוצים שיטור ומשטרה, או שרוצים לסלק את המשטרה, אולי צריך לבחור בין לבין. או. אני חושבת קודם כל, לעשות כאילו כל הזמן מתמקחים איתנו על הביטחון שלנו, או שנקבל את כל מה שמכתב לנו, או שאין לכם שיטור ואין לכם ביטחון ותלכו תשברו את הראש. קודם כל, כן אתה צריך להיכנס לשורשים של ההפגנות שהיו. אני לא מצדיקה אף פעם אלימות, אבל אי אפשר להתנער מהעובדה שמחריבים בית קברות ושמוצאים עצמות של אנשים מתים שם ופוגעים ברגשות של החיים. והמשטרה היא בעצמה שנכנסת כל פעם בכוח לתוך ההפגנות האלה. ולצערי הרב, אלימות משטרתית לא קורית רק נגד יוצאי אתיופיה. הגיע הזמן שגם בתקשורת יבינו שאלימות משטרתית ובמקרים האלה, האלימות המשטרתית פועלת נגד האוכלוסייה הערבית. דבר שני, אני חושבת שכל הנושא של פשיעה הוא לא אמור להיות מקום להתמקח איתנו על עמדות שלנו אם המשטרה תפעל ותעשה את מה שהיא צריכה. לא, לא צריך להתמקח, אבל גם לא צריך באמת להצית ניידות משטרה. פשיעה לא תישאר בתוך הכפרים שלנו. אני רוצה, חברת הכנסת תומא סלימאן, להקריא לך דברים שאמרת. לא, אני גם מגנה את האלימות המשטרתית. חשוב לי לציין את זה. וגם את אלימות התושבים שהפעילו. החוסר ביטחון, חוסר האמון שיש לנו במשטרה הוא לא בא מהאוויר והוא לא בא מסטריאוטיפים, אלא בא מעובדות ומהתנסות מאוד מרה איך המשטרה כן יכולה לפעול בכל הכוח כשהיא רוצה ובנושאים מסוימים ובפשיעה היא נסוגה אחורה. אני כן רוצה לבקש את ההתייחסות שלך למה שקורה פנימה בחברה הערבית. ולפני כחצי שנה, קצת יותר, אוקטובר 19, את אמרת שאחת הדרישות שלך שצריכה להיות מהחברה הערבית זה התנקרות לקבוצות הפשיעה. למשל אמרת, אם יורים בחתונה צריך לקום ולעזוב את החתונה, חד משמעית. להיות אמיצים בלהתעמת עם מי שמחזיק נשק, שאתם אנשי החברה נכון. הערבית תתעמתו איתו ולא נכון. תחפשו את המשטרה. האם את עדיין עומדת בתוקף על העניין הזה? האם מאז אוקטובר 19 משהו השתנה בהתייחסות של החברה הערבית למה שקורה בפנים, או שכל אחד בביתו?
קודם כל, אני חייבת להגיד שהעמדה שלנו כמנהיגות של האוכלוסייה הערבית לא השתנתה במאומה. אנחנו אמרנו את זה, ואנחנו עדיין אומרים, אנחנו לא רוצים שום קשר עם אנשים שמעורבים בפשיעה ובנשיאת נשק בתוך החברה שלנו. אבל זה לא אנחנו שיכולים לאסוף את הנשק הזה. אנחנו יכולים להתנתק מהאנשים האלה, יכולים להוציא אותם מהמעגל החברתי ולבקש מהאנשים שיעשו את זה. אבל מי שצריך לאסוף את הנשק זה משטרת ישראל. מי שצריך לעצור את מחזיקי הנשק זה משטרת ישראל. ומי שצריך להביא את הביטחון כדי שאנשים יעיזו ויצאו ויתעמתו עם הארגוני פשע האלה, זה משטרת ישראל. אוקיי, ואז הגענו לפרדוקס, אבל כשמגיעה משטרת ישראל, אז רוגמים אותה באבנים. לא, אף אחד לא עומד בפני משטרת ישראל כשהיא מגיעה נגד ארגוני הפשע. אבל כשמגיעה לדכי הפגנה נגד הריסת בית קברות, אז יהיו אנשים שיפגינו. אני, מה שאני רוצה להגיד, ואי אפשר. לסיום, בבקשה. אם זה היה קורה בחברה היהודית, אף פעם לא הייתם שואלים את האזרחים או את המנהיגות מה אתם עושים. הייתם שואלים מה המשטרה עושה. כן, אבל בחברה היהודית אני לא זוכר שרוגמים אבנים, ניילות באבנים ומציטים ניילות. לא. היו הפגנות של האוכלוסייה, של יוצאי אתיופיה, וכולכם גיליתם סולידריות. והם לא היו הפגנות פציפיסטיות. אני מבינה את הכעס לפעמים של האנשים. אבל צריך לזכור, ממשלת ישראל בראשות בנימין נתניהו, באוקטובר, הכריזה על הקמת ועדה שתביא תוכנית מלאה תוך 60 יום למאבק בפשיעה באוכלוסייה הערבית. עברו 60 יום, ועוד 60 יום, ועוד 60 יום. יום, ואין תוכנית והממשלה לא מקשיבה. תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה. תודה לך. ובתוך הכנסת שם העסקים כרגיל, אם אפשר לקרוא לזה כך, כך נראה היום האימות בין השר דודי אמסלם לבין יושב ראש ישראל ביתנו, חבר הכנסת אביגדור ליברמן. הנה. עכשיו אותם אני מבין. אתם קוראים לעצמכם אנשי ימין? אתם מפילים, אתם לא אפשרתם שנה וחצי למדינת ישראל להקים ממשלה. ועכשיו עוד אתם מתלוננים? אתם לא מתביישים? עם מי התחברתם? עם מי התחברתם? עם הרשומה המשותפת? בגלל שאצלכם הכל קשר בסוף. העיקר לא נתניהו, זה הסיפור פה. אדוני השר, דודי אמסלם, אני רוצה להגיד לך, הידרדרת לזנות, קבעת שיא ישראלי בצביעות. הדברים שאמרת אין להם שום קשר למציאות. החוק הנ"ל הוצא ב-2001, ונכון שכל השמאל, כולל ערבים, הצביעו בעד החוק הזה. ישראל ביתנו ב-2001 הצביעה נגד החוק. כתבתנו בכנסת יערה שפירא מצטרפת אלינו, שלום יערה, על זה נאמר. שלום. על מה הוויכוח בעצם? תראה, הצעת חוק שהעלו מחדש ישראל ביתנו לאיסור על כהונה של ראש ממשלה עם כתב אישום, הצעה שכזכור בזמנו אנשי מפלגתו של גנץ העלו אותה מיד איך שהושבעה הכנסת, היום מן הסתם הצביעו כמעט כולם נגדה, חוץ מהשרה אורית פרקש הכהן שנמנעה בהצבעה הזאת, אולי אפשר לומר מהחיכוכים שכבר אפשר לראות גם בתוך הקואליציה. חברי סיעת ימינה פשוט לא היו במליאה בזמן ההצבעה על החוק הזה, אבל אגב ההעלאה שלו במליאה ראינו את האימות הזה בין ליברמן ואמסלם, אומר שם ליברמן לאמסלם, אתה הידרדרת לזנות, אתה מגן על דברים שאסור להגן עליהם, וזה אתה יודע, אבל זה מהסימנים של החזרה לשגרה כאן בכנסת, התחילו ישיבות המליאה עם הצעקות האלה שאנחנו שומעים גם מהיציע. תראה, בינתיים החוק הנורווגי נכנס לתוקף ואנחנו רואים, מתחילים ליישם אותו. כבר התפטרו ארבעה, עומד להתפטר עוד אחד, השרים של כחול לבן. יזהר שי הוא פשוט בבידוד, הוא ממתין למחר כדי שהוא יוכל להתפטר, אבל חמישה השרים כבר התפטרו כדי להכניס חמישה חברי כנסת חדשים. אחד מהם, יוראי להב, יישאר במפלגת האם שלו יש עתיד, בעצם פניו לאופוזיציה, אבל ארבע אחרות יגיעו
לכחול לבן, כולל שתיים שבמקור היו אחת של יש עתיד ואחת של תלם, יגיעו, כבר סיכמו איתם כן. לכחול לבן, אז יהיו עוד ארבע חברות כנסת חדשות לגנץ, מישהו שיעבוד בוועדות. נברך את כולם ונצר על הקרע ההולך ומתרחב בכיס שלנו, נכון? עוד חמישה חברי כנסת. זה עוד חמש משכורות כפול שתיים, שלוש, עוזרים, רכב וכו' וכו'. תראה, הן כמובן גם לא היחידות, יש עוד שניים שיכנסו מהליכוד, עוד משס ייכנסו שלושה, עוד מיהדות התורה ייכנסו, מגיע להם שלושה, אבל גם סגן השר פורוש התפטר לטובת פינדרוס מיהדות התורה, כן. אז לאט לאט אנחנו נראה את כל המפלגות כנראה מממשות, או מממשות כמעט את כל מה שמותר להן לעשות במסגרת החוק הזה. ביהדות התורה יש עוד שאלה אם יתפטרו כולם, או שיתנו את זה רק לפינדרוס בשלב הזה, בגלל סכסוך פנימי עם אחד המועמדים כרגע לא רוצה להיכנס לכנסת, ועדיין מנסים לפתור את זה, אבל ביתר המפלגות כנראה שיממשו עד הסוף את המכסה. בהחלט, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו כאן עם 12 חברי כנסת חדשים במשכן, עבור כחול לבן, זה חשוב במיוחד, בגלל כמות השרים שיש במפלגה. למה אין לי אמפתיה לכל הקשיים האלה של הח"כים הנכנסים? 120 חברי כנסת אנחנו חשבנו יש בכנסת, בערך שיש משהו כמו 140-150 תקנים. יערה שפירא, נצטפק בכך. תודה רבה לך. אחרי 27 שנים שוחרר הבוקר סולימאן אלבעיד, שהורשע ברצח הנערה חנית קיקוס ב-1993, יוני 93, פרשה שטלטלה מדינה שלמה, וגם בפרשה הזאת, כמו ברצח תאיר עדה, יש סימני שאלה, האם האיש הנכון הורשע ברצח? כתבנו עניין המשטרה, רועי ינובסקי, מצטרף לנו, שלום. מה זאת אומרת סימני שאלה? הוריה של חנית קיקוס לא משוכנעים עד עצם היום הזה, האם סולימאן אלבעיד הוא רוצחה של ביתם. כן, שמענו את זה גם היום. דיברנו איתם, גם עם דולי האימא, גם עם רפי האב, כן. והם גם אומרים, אנחנו חושבים שהמשטרה לא עשתה את העבודה שלה, שהוא לא הרוצח, ושלמעשה נטפלו פה לאדם בגלל הודעת שווא. הנרטיב שלו והנרטיב שלהם הוא מאוד דומה, ואני אחזיר אותך 27 שנים אחורה. אגב, בדיוק, היום ממש לפני 27 שנים, 17 ביוני, זה היום שהוא נעצר. למעשה הוא סיים לרצות את עונשו המלא. זה היה שנתיים אחרי, או יותר משנתיים אחרי הרצחה של חנית קיקוס עצמה, כבר שלקח שנתיים לחפש את הגופה. אז בוא נחזיר אותך בתמצית לעובדות. היא ב-10 ביוני 93 יוצאת מביתה מאופקים לבאר שבע לחבר, ומאז עקבותיה נעלמו, ראתה אותה עדת ראייה בטרמפיאדה, ומאז אף אחד לא יודע מה עלה בגורלה. שבוע אחר כך, כשאין גופה, לא מוצאים שום דבר, okay. נעצר אותו סולימאן אלבעיד, בגלל עדות, הוא דחפורן בדודאים, ויש איזושהי עדות של אחד העובדים שם, שהוא ישב בצורה לא ברורה באחד, ברכב באזור הזה, וגם דיבר על זה כך שהשומר מקיים יחסי מין עם מישהי בכניסה, משהו שהיה נראה לו לא ברור, עוצרים אותו, אין נגדו אף ראייה, אבל בגלל אותה עדות חשודה, מכניסים לתא מדובב, ושם הוא מודה גם ברצח וגם באונס. מהר מאוד הוא כבר חוזר ממנו בכל ההודעות. הזכרת את העיר עדה בהתחלה, זה מאוד מזכיר את מה שהיה אז מבחינת ההודעה בפני המדובב והשחזור, אבל פה אין גופה, והוא משחזר לפני החוקרים איפה הוא זרק את הגופה, הוא אמר שהוא עושה את זה בדודאים, מי שמכיר באזור משמר הנגב, איזושהי מטמנה של השפע. ואז מתחיל חיפוש ארוך. לא מוצאים. חודשים רבים עוברים. לא מוצאים. בזמן החיפוש הזה הוא כבר מורשע. יש הודעה, יש שחזור, הוא כבר יושב בכלא, בית המשפט מחוזי מרשיע אותו. ובעוד הוא מערער, בזמן המשפט, ב-95, שנתיים אחר כך, מוצאים את הגופה בבור, בבאר שבע, במקום רחוק מאוד מאיפה שהוא היה, ואז מתחילה אותה מסכת משפטית, שנמשכת כמעט 10 שנים, הוא מערער לעליון, העליון מזכה אותו, אחר כך בדיון נוסף, מרשיע אותו, כשיש שופטים בדרך כמו ניל הנדל, עד היום שופט עליון, שבמחוזי כבר אז אמר שיש כאן ספקות, וזיכה אותו בתחילה מחמת הספק, אחר כך זיכה אותו כבר זיכוי מוחלט, אבל זה, כל זה לא עזר. אז הוא משתחרר היום מכילו אחרי 27 שנים, כששואלים את הוריה של חנית קיקוס, אם לא סולימאן אלבעיד, מי הרוצח, הם לא יודעים להצביע על כיוון אפילו. יש כל מיני כיוונים שעלו, אגב, בתחקיר לפני 13 שנה שהיה במעריב, וגם ספר שפרסם העיתונאי אמיר רפופורט, לגבי כל מיני חשודים שהיו אז בזמן שלא נחקרו, ומחדלי חקירה שעלו שם. לא יכולים להצביע לך עכשיו על X או על Y כמישהו שיכול להיות שהוא הרוצח, אבל כן יכולים להצביע על שורה של מחדלים גם בחקירה וגם
בהפעלה של המדובב עצמו, כולל סתירות, והדבר הכי חשוב שהזכרתי, בן אדם מצביע כמה פעמים על מקומות שהוא שם בהם את הגופה, שבסופו של דבר לא שם נמצאה הגופה אחר כך. דברים שהוא אומר עדיין, היום? כן, עדיין, אתה רואה שכל הערכות בסופו של דבר, או לפחות האחרונות מרשיעות אותו, והוא ריצה כמעט עונש מלא, הנשיא פרס קוצב את עונשו ל-27 שנים, והוא משתחרר אחרי שהוא מרצה את עונש בו בצורה כמעט מלאה, וצריך להגיד שני דברים אחרונים. אחד, הוא יכל להודות ולבצע תהליך של שחרור מוקדם, אם הוא היה מבצע טיפולים כאלה ואחרים, בגלל שהוא לא מודה, הוא משתחרר, למעשה מרצה את כל העונש. היום הוא שמח לחזור לביתו, אומר שטוב לו בבית, וגם אומר שהוא יוצא לאיזשהו מאבק כדי להוכיח שוב את חפותו, נראה אם הוא יכול בכלל להגיע למצב כזה. תודה רבה, רויאנובסקי. פרשת הכדורגלנים והקטינות ממשיכה להסתעף, הדס גרינברג מצטרפת אלינו. היום מעיד כדורגלן בכיר שלישי במשטרה, אנחנו עם הדס, ומתברר שמיד אחרי התפוצצות הפרשה הוא יוצר קשר עם אחת הקטינות, הדס. נכון, דובי, כן. אז אותו שחקן מגיע היום ב-10 בבוקר לתת עדות פתוחה בימ"ר מרכז. זה אחרי שנזכיר כל ארבעת המעורבים הישירים בפרשה, הם בעצם כבר מסרו את עדותם, וחלקם כמובן נחקרו. ואותו שחקן מגיע היום בבוקר עם ראייה. אותה ראייה על פי גורם המעורה בחקירה היא התכתבות בינו לבין אחת הנערות, ובהתכתבות הזאת הוא מציג את הדברים הבאים. הוא פונה אל הנערה אחרי התפוצצות הפרשה, כפי שציינת דובי, ואומר לה, מה, לא האמנתי, לא הבנתי שאתם פחות מגיל 18, ואותה נערה אומרת לו, חשבתי שאם נגיד את גילנו האמיתי, אז פשוט לא נוכל להגיע למסיבה שלכם, ועוד אומרת לו אותה נערה, אתה בחור טוב, לא חשבתי שזה יגיע בסופו של דבר למצב כזה. אז זה בעצם הדברים, זו ההתכתבות בין אותו שחקן לבין אותה נערה. משהו שיכול בתנאים מסוימים לחשב כניסיון שיבוש של הליכי החקירה, כאשר יש התכתבות, כאשר מתפוצצת הפרשה. לא, אבל צריך לציין דבר שהוא לא חשוד. הוא לא חשוד. הוא לא חשוד בפרשה, כי איתו לא קרה דבר. אני מבינה את נקודת המוצא שלך, אבל בשורה התחתונה זה לא שאחד הכדורגלנים שחשודים בפרשה הזאת יצרו קשר עם אחת הנערות, אלא מדובר פה, מה שנקרא, בגורם שלישי ששאל והתעניין. צריך לציין, אגב, אותו בחור, אותו שחקן, לקחו ממנו את מכשיר הטלפון היום, הוא עדיין נמצא במשטרה, הם בודקים עוד התכתבויות גם של אותו שחקן, גם עם שחקנים אחרים, וגם במקרה היו עוד התכתבויות אימי מהנערות, וצריך לציין שאם אנחנו מסתכלים קדימה, אז עוד שחקנים צפויים להגיע ולהעיד במשטרה, וגם שני החשודים, הכדורגלנים החשודים בפרשה הזו, ככל הנראה עד סוף השבוע, יגיעו להשלמות חקירה. פרשה מטרידה. תודה רבה להדס גרינברג. אנחנו יוצאים להפסקה, ואחריה גם נדווח לכם על מציאת שתי גופות בשכונת גבעת זאב בירושלים, וגם על תחנת האוטובוס הזו, הממוזגת הראשונה בישראל. הגיעה לאילת, מתי תהיה בכל הארץ? מקווה שבקרוב. הפסקה כבר חוזרת. התחזית בחסות. מעדן מ-100% פרי? משהו, סנדלפור, 100% פריות. לפי גורמי הבריאות, חדר מעוברר עשוי לסייע במניעת הידבקות. סטאר, כוכבית 2230. תחזית בחסות. מעדן מ-100% פרי? משהו, סנדלפור, 100% פריות. לפי גורמי הבריאות, חדר מעוברר עשוי לסייע במניעת הידבקות. סטאר, כוכבית 2230. Why would an officer of the 8200 be in a bathroom in Tehran Zero? אני מנתקת מגע. משם שאירתתי לשים מצלים כאן. You have to take her out of there tonight. We're not gonna get another chance. השם ישמור אותך. טהרן, סדרה חדשה, פרק בחורה כפול, שני 9:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות
דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. טורבוסלים, אפשר להתחיל לחזור לגזרה. Love your body, טורבוסלים COIL. לא יכולתי לקום מהמיטה, זה היה מפחיד. זאת מחלה איומה, שיכולה לקרות לכל אחד. קשה להאמין, אפילו בחלומות הכי שחורים שלי לא חלמתי שיהיה לי דבר כזה. הייתי במצב של מוות קליני, מורדם ומונשם במשך כחודש. הייתי חצי בן אדם. אני בת 23, בחורה בריאה. הייתי בטוחה שלי זה לא יקרה. אל תיקחו סיכון. זה לא קל להיות עם מסכה. אבל אתם יודעים מה יותר קשה? לחלות בקורונה. כשאין בחוף מציל שרואה אתכם נכנסים למים, אין גם מציל שיעזור לכם לצאת. בחיים לא נכנסים לים כשאין מציל. בן כמה אתה? 24. באמת? תראה לך. זהו זה, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. עברתי דרך, בדרך לא קלה, ולהזכיר לך שאני אוהב אותך. אני מאוד מאוד, וצריך כבר לראות אותו, לחבק אותו. מריקה, אנחנו חוזרים להיות משפחה. ניפגש ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אנחנו עם סיפור שמגיע בדקות האחרונות. גופות גבר ואישה נמצאו בגבעת זאב. ורד פלמן מצטרפת אלינו, וגילם של הקורבנות? כן, כן. אז אנחנו נתחיל ולומר שלפני כשעה בעצם נמצאו גופותיהם של בני זוג כבני 80-90, בשנות ה-80 המאוחרות, ככל הנראה זה הפרטים הראשונים שיש בידינו, כאשר בעצם הם עם סימני ירי על גופם, ככל הנראה האקדח ששימש לאותו המעשה גם נמצא בזירה. חשדו שככל הנראה אותם שני בני זוג, אחד מהם ירה בשני והתאבד. השאלה היא אם מדובר באיזושהי התאבדות משותפת או רצח והתאבדות, זה מה שנבחן כרגע על ידי כוחות המשטרה שהגיעו למקום. מכתב כלשהו, אנחנו יודעים אם נמצא בזירה? אנחנו עוד לא יודעים לגבי מכתב, כל הדברים האלה כרגע נבחנים על ידי חוקרי המשטרה שנמצאים בזירה, וכמובן אנשי הזיהוי הפלילי של המשטרה. אבל כאמור, זוג בשנות ה-80 המאוחרות לחייו נמצא לפני שעה קלה ביישוב גבעון החדשה שמצפון לירושלים, כאשר הוא ללא סימני חיים ועל גופותיהם סימני ירי. תודה רבה לברד פלמן, נמשיך לדווח על העניין הזה בהמשך הערב. עכשיו להחלטה מהדקות האחרונות, עמיחי שטיין חוזר אלינו. שלום עמיחי, אנחנו מדברים על קבינט הקורונה שמגדיר מה הם האזורים האדומים שיש להפעיל עליהם מגבלות בגין התפרצות קורונה בהם. נכון, אז ההחלטה היא בעצם להכריז על שכונת אג'מי ביפו, על ערערה ורהד בנגב, אזורים אדומים, ולהכיל עליהם מגבלות. חלק מהמגבלות שאנחנו מבינים זה לדוגמה... בנוסח אין יוצא ואין בא, במה זה... אנחנו מחכים לאותו מסמך סופי שהגדיר מה הגבלות. כמובן, ככל הנראה כן תהיינה הגבלות של יציאה וכניסה, כמו שאנחנו זוכרים מאזורים מוגבלים או אדומים מהעבר. אבל מה שאנחנו מבינים, אחת ההגבלות אמורה להיות לדוגמה סגירת, ככל הנראה סגירת בתי הספר, והגבלת התקלות לעד 10 בני אדם, כלומר לא יותר, זה חלק מהצעדים, אנחנו עדיין מחכים לאותו מסמך מלא, זה לוקח זמן לסך, שיגדיר בעצם מה רשימת ההגבלות האלה כוללת, אבל צריך לומר, זה הפעם הראשונה מאז שיצאנו מהסגר לפני כמה שבועות, שבעצם הממשלה מתכנסת ואומרת, אלה אזורים של עלייה בתחלואה משמעותית שמרוכזת בהם אותה עלייה. וצריך לתת את זה, מדובר, בוא נאמר, באזורים ששייכים לחברה הערבית בישראל, ויכול להיות ש... מסרים, פרסום, חינוך, כל הדברים האלה, שאולי קצת פוספסו. קודם דיברנו על החברה החרדית, עכשיו אנחנו משנים את הפוקוס למגזר אחר באוכלוסייה הישראלית. נכון, וצריך לומר אבל גם שאנחנו יודעים שהאזורים האלה בעייתיים מבחינת תחלואה כבר כמה וכמה ימים, כלומר, אנחנו לא מופתעים הבוקר לגלות ההתפרצות הזאת, ולכן נשאלת השאלה, למה אולי ההכרזה הזאת לא הייתה מוקדם יותר, אלא חיכו להוציא אותה רק היום. עמיחי, תודה רבה.
11 שנים אחרי מתקפת הירי בבר נוער בתל אביב, מת אמש בנסיבות מצערות, יש לומר חן לנגר, בן 32 שנפצע אז באוגוסט 2009 ברגלו, נותר עם נכות לכל חייו, המשיך להיות פעיל למען זכויות הקהילה הגאה, כתבנו איתי שיקמן מצטרף אלינו. איתי, שלום, אתה שוחחת היום עם קרוביו של חן לנגר ומה הם אומרים? כן, דובי, הם מבחינתם מגדירים את חן ואת הסיפור של חן כנרצח השלישי מהבר נוער, חד משמעית, הם רואים זאת כך, אמנם 11 שנים מאוחר יותר, אמנם הוא נפצע שם באירוע הירי הקטלני והרצחני הזה, אבל מבחינת המשפחה שלו הוא הנרצח השלישי, הם אומרים לנו שבמשך 11 שנים הוא סבל, אבל שהוא עדיין שימש כאיזשהו סמל וכפנים של הקהילה, ואכן, מאז אותו אירוע קטלני, ואנחנו כן צריכים לומר את זה, דובי, כן חל שינוי משמעותי במדינת ישראל בכל הקשור גם לזכויות וגם ליחס לקהילת הלהט"ב, ואכן אחרי האירוע באמת הקשה הזה, אז אתמול למרבה הצער הוא נמצא ללא רוח חיים. נאמר, המשטרה היום גם מתייחסת מבחינתה לאירוע הזה. אנחנו צריכים להזכיר שהיה מעצר לפני כמה שנים, אותה הפללה של חגי פליסיאן על ידי עד מדינה, והמשטרה, ואפילו כבר הוגש כתב אישום, אבל המשטרה נאלצה לחזור בה לאחר שהתברר כי עד המדינה שיקר. כרגע למשטרה אין קצה חוט. הם אומרים מבחינתם שהם השקיעו המון משאבים בחקירה הזאת, ומבחינתם מה שהם אומרים, אכן כשלנו בסופו של דבר, לא הצלחנו להביא לצדק ולא הצלחנו להביא לפתרון הרצח המזעזע הזה. ונאמר עוד מילה אחת, דובי, באגודה למען הלהט"ב פונים ואומרים לכל מי שנמצא באיזושהי מצוקה לפנות אליהם, לקו הקשב שלהם, כל מי שצריך שירים את היד ויגיד אני צריך עזרה, הנה מספר הטלפון שמופיע ממש עכשיו על המרקע, דובי. המשפחה לפחות מונה 3 נרצחים בבר נוער, והיא אומרת שבנה גסס 11 שנים, כן. אפשר להבין את זה, איתי שיקמן. ונאמר הערב הוא יובל למנוחות בבית העלמין בנתניה, דובי. תודה רבה. חידוש קווי התחבורה הציבורית גם חידשו, איך לומר, את מפלי ההזעה שהישראלים חשים בעודם ממתינים לאוטובוס שלפעמים לא מגיע בקיץ, אבל באילת מצאו פתרון מהפכני לתופעת ה-U, כמה חם פה, מתי בא האוטובוס הממוזג. תחנת אוטובוס ממוזגת, שלום לאלי לנקרי, סגן ראש עיריית אילת, כעת בתחנה הראשונה מסוגה בישראל. מה שלומך? שלום וברכה. הראשונה מסוגה בישראל וגם אחת הראשונות בעולם. תגיד, אם כל כך נעים בפנים, למה אתה בחוץ? כנס פנימה. אז זהו, אז הציבו את התחנה רק לפני כמה שעות. מחר אפשר יהיה לשדר גם מבפנים. ומדובר, כן, כפי שציינת, בתחנה ממוזגת, אבל גם תחנה חכמה. יש כאן בעצם שילוב של טכנולוגיות פשוטות, כמו מיזוג אוויר כמובן, אבל גם טכנולוגיות... אז זהו, יש כאן שילוב של טכנולוגיות מתקדמות, יש כאן מסך אינטראקטיבי, יש כאן מצלמות שמשדרות אל המרכז השליטה העירוני שלנו, 24/7, יש כאן יכולת לקבל מידע על מה שקורה בעיר, כמובן מידע לתייר מלא, יש כאן אפשרות להזמין רווקה, ויש כאן אפשרות לרכוש בעתיד, תהיה אפשרות כמובן גם לרכוש כרטיסים למופעים וכדומה. תגיד, היא זללנית אנרגיה או שהיא מייצרת את האנרגיה של עצמה ומפעילה בכוחות עצמה את מזגן מיזוג האוויר בתחנה? אז זו שאלה מצוינת. בעוד כמה שבועות היא תתחיל בעצם לצרוך אנרגיה סולארית. אפרופו אנרגיה סולארית, אני שמח לספר לך ולצופים שאלת מובילה תוכנית לעצמאות אנרגטית. אנחנו בעצם כבר היום מייצרים למעלה מ-70% מצורכי האנרגיה של העיר בשעות היום מאנרגיית השמש, ומנצלים את היתרון היחסי המובהק, החשוב שלנו, בדרך לעצמאות אנרגטית. אני מאמין שתוך 3-4 שנים אילת תדע לייצר את כל צורכי האנרגיה שלה ללא יוצא מן הכלל ביום ובלילה. בוא נודה על האמת, בעצם בהצבת התחנה הזאת אתם מודים שאין מה לומר, אילת היא עיר חמה, במיוחד בחודשי הקיץ. בואו נדבר עליהם, על חודשי הקיץ שלפנינו, כשאחד באוגוסט לא בטוח אם יקרה או לא יקרה, האם הישראלים יוכלו לצאת החוצה למקומות קצת פחות לחים וקצת פחות חמים, אולי יוון, מה יקרה אצלכם בעיר הדרומית?
אז קודם כל צריך להגיד שאלת באמת עברה משבר כלכלי מאוד קשה בצל מגפת הקורונה. צריך לזכור שזה היה גם אחרי סופה גדולה שהעיר עברה עם נזקים של למעלה מ-100 מיליון שקל. וגם אם נלך טיפה אחורה לסגירת שדה דוב, עוד משבר נוסף, אבל אלת היא עיר חזקה, היא עיר תיירות מצוינת שמתמודדת גם עם האתגרים הללו, וגם עם האתגרים שמציבים לנו, מציבה לנו התחרות כמובן, מדיניות השמיים הפתוחים, ירידת שערי המטבע, נהירה של ישראלים לחול, אגב נהירה גם של ישראלים כאן דרומה לסיני. עם כל זה אלת מתמודדת בהצלחה מרובה, ואנחנו רואים עכשיו שהחיים חוזרים למסלולם אט אט. הלוואי. אנחנו צופים, הלוואי. בעצם אנחנו לא צופים, אנחנו כבר יודעים שיולי-אוגוסט יהיו מלאים לחלוטין. יש לנו צפי לתפוסה מלאה, והחיים כאן בהחלט חוזרים אוקיי. להיות תוססים. ו... כפי שאלת יודעת להעניק, אנחנו נדע להעניק לתיירים מחר... שיגיעו לאלת חופשה מחר... בטוחה. בצל הקורונה, וגם חוויה יוצאת מן הכלל. וממחר קרבות בין נוסעים גברים ונוסעות נשים על הטמפרטורה בתחנה הממוזגת. מי מחזיק את השלט? תודה רבה לך, אלי לנקרי, סגן ראש עיריית אילת. תודה. תודה. אנחנו סיימנו מיד אחרינו קלמן ליבסקין וראל סגל ב-6:40 משחקי הכיסים. שלום אמסטרדמסקי, המשך צפייה מהנה, ערב טוב.